מאמה, את קראת לי! באמת? חולם? אם כך, אני ממשיך לצאת. יהי שלום. היה אתה בעצמך. טוב, כמה? הוצאתם כבר את המיץ עם כל המלודרמה. נתתי לכם זמן למצוא לכם מוצא. עכשיו מספיק ודי. מלא פה. לא! זה סופי! הוא לא יכול לראות אותי. כבר אפתור אותו בנוכחותי. גם את? לאן את הולכת? די! מריאן? לא, דורין. זה סופי. מריאן, לפה! לא, זה לא. חזקי לאיסורים! תראי איך היא סובלת! עשי את הגן ממש בדלת! טוב, די עם זה! נמאס לי! לעזאזל איתכם! מספיק עם זה מיד! תגיד, אתה נורמלי? מי זה רב ככה? קדימה! תנו לי יד! קדימה, נו! קדימה! יש יותר מה מזה! כאילו, משוגעים על כל הראש כבר אמרתי! תודי שלא היית צריכה בכלל לומר. אתה יודע שגם אתה הגבת. אנחנו נשאיר את הדיון הזה בזמן כי יש לנו עניין הרבה יותר בוער. מה את חושבת שצריך לעשות? לפעול במקביל בכל החזיתות. אבא שלך עושה צחוק. זה ממש ממש בדיחה. אך נכון לעכשיו, תעני לסליחה. וזכרי, שאותך אי אפשר לחתן כל עוד לא הוצאת מהפה שלך את המילה כן. אתה! לך וגייס את כל מי שרק תצליח שיקיים את מה שהבטיח. אני מחרגת לפני. היא תושיע. תודה ושלום. רק זהו!